CareSense Air, מערכת לניטור רציף של רמת הסוכר בדם. האריזה של CareSense Air מכילה אפליקטור עם חיישן מובנה, סרט הדבקה להצמדת החיישן ומדריך למשתמש. ראשית יש להוריד את אפליקציית CareSense Air ולהירשם. סירקו את הברקוד על תווית האריזה כדי לקשר את החיישן לנייד. כדי לשמור על סטריליות, שיתפו ידיים לפני מגע. כעת פיתחו את האריזה של החיישן. הוציאו את החיישן מהאריזה והניחו אותו על משטח סטרילי. ודאו את האזור אליו יוצמד החיישן. החיישן יוצמד לחלק האחורי של הזרוע העליונה. האזור צריך להיות עם מספיק שומן כדי להימנע ממגע בשרירים ובעצמות. יחזו בכיסוי ביד אחת ובבסיס של החיישן ביד השנייה ושילפו אותו החוצה. מקמו את החיישן על האזור. היזהרו לא ללחוץ את החיישן חזק מדי על האור או רופף מדי. לחצו על כפתור השחרור הכחול כדי לחבר את החיישן. לאחר מכן הוציאו את האפליקטור וודאו שהחיישן מוצמד. לחצו בעדינות על פס הדבק מסביב כדי לקבע את החיישן. כדי לחבר את החיישן לאפליקציה לחצו על הכפתור עד שהוא מקליק. אחרי שהחיישן מחובר לחלוטין מלאו את שאלון הבריאות. הכנת החיישן תפעל אוטומטית. ההכנה עשויה להימשך כ-30 דקות. רמת הגלוקוז תופיע במסך הבית לאחר שהחיישן יהיה מוכן. החיישן מוגן מים ומאפשר רחצה במקלחת, אמבטיה ובריכה. הסירו את החיישן לפני ביצוע הליך רפואי עם קרינה אלקטרומגנטית כמו CT, MRI ורנטגן. אחסנו את החיישן בטמפרטורה בין 5 ל-30 מעלות צלזיוס. לשאלות בנוגע למוצר, אנא פנו למפיץ המורשה הקרוב אליכם או למרכז שירות הלקוחות של CareSense Air.